ישנם מצבים בחיים שהאדם מרגיש שהוא נמצא בסוג של התנגשות. לעתים מדובר בבעיות של שלום בית, שהוא מרגיש שהוא ואשתו נמצאים בחזית של התנגשות. לעתים מדובר מול הבוס בעבודה, והאדם מרגיש שהצדק איתו. ומתוך כך הוא נכנס להתנגחויות, להתנגשויות, עד שהוא מגיע לתחושה, אני רוצה פתרון, מה אני עושה? רוצה לצאת מהמלכוד הזה. העצה לעניין הזה, ככל שהאדם מוריד את האני שלו, את האגו שלו, הוא תמיד יש שני צדדים למטבע. אז מיד מה, הוא מיד יתקומם נגד עצמו, אבל ברור לי שאני צודק. היא אמר לעצמו, אבל גם אשתי ברור לה שהיא צודקת. אז מי אמר שאני צודק ולא היא? ובאמת רואים את זה. רואים את זה גם בבתי דין שמגיעים שני צדדים רבים על כסף. כל אחד בטוח ב-100% שהצדק איתו. והאמת היא ששניהם אנשים ישרים ונאמנים, אבל הנגיעה הכספית משחטת את האדם. הוא בטוח שהוא צודק. ככה גם האדם צריך להיות בענווה כלפי עצמו. כלומר, אני לא תמיד צודק, לא תמיד אני מבין את הכל. וברגע שהוא מנמיך ומוריד את האגו שלו, מנמיך את האני שבו, פתאום הוא רואה שדברים מסתדרים, הכל זורם, הכל מסתדר. מספרים, נהג מסעית אחת, התקרב, רואה שילוט שיש גשר מקדימה. ועל פי השילוט, הגובה של הגשר מאוד גבולי. כלומר, אם הוא ייכנס, הוא עלול מאוד להיתקע. והאדם הזה, במקום להיות יותר זהיר, אמר, סמוך עליי, אני אכנס ככה בעוצמה, מקסימום נעיף את הגשר, אבל אני ודאי אצליח. והוא התניע את המסעית, נכנס בעוצמה מתחת הגשר, נתקע. שיירה של מאות מכוניות, צפירות מכל הכיוונים, אבל מה הוא יעשה? נתיב אחד, והוא עכשיו נתקע מתחת הגשר. באו אנשים, עצות, אולי לנסר, אולי ואולי. בא אדם אחד, חכם, אמר לו, תשמע פתרון פשוט, תוריד קצת את הרוח מהגלגלים, ואז תראה שהמסעית קצת יורדת, ואתה יכול לעבור. עשה את זה, הדברים יסתדרו. תמיד צריך לזכור את המשל של המסעית והגשר, כל פעם שאתה מרגיש דברים תקועים בבן אדם לחברו, בשלום בית, בזוגיות, בעבודה, עם מישהו שחבר שלך שפתאום התחלת לריב איתו. תאמר לעצמך, יש פתרון לעבור את זה בשלום. קצת להוריד מהרוח, להוריד אוויר, אתה קצת מוריד את עצמך, אתה רואה פתאום שהכל נפתח לחיים טובים ולשלום. Thank you.